אבל הוא היה גבוה עד השמיים. מה אני יכולה? אתה רוצה? מה? אז הוא נפל לתוך המים, והוא עלה רחוק. עוד מעט אנחנו נשים את הפרק. אתה לא רוצה בבימבה? גדול. מה בגדול? אוכל. מה? אוכל בגדול. לאן אתה רוצה ללכת? בגדול. לגשם? יש גשם. בוא לבימבה. אתה רוצה לנסוע בבימבה? לא, בוא. אוטו גדול. איפה האוטו גדול? זה ג'יפ? לא. סיפרת אותו יופי, אבל צריך להוריד את זה עוד. סיפרת אותו יופי, רק צריך להוריד שם את הפאה הזאת. תשא. תהיה לו, תשב, תסע. אתה רוצה לנסוע החוצה? שב, נו, שב. שב, נו. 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 יורד גשם. נו. היי, יואבי, לאן אתה הולך? לגן שעשועים? אופה. אופה. אופה, אופה. לא, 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 לא. תן קוד. תן קוד. עם הטוסיק, טוסיק. טוסיק. להסתובב, להסתובב. כל הכבוד. להסתובב. לשבת, לקום. אוגה, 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 במגלגל, טוסיק! שופי! אבא! מה עשית? יאוש! לך תסדר את החרוזים, בבקשה. יואב. שים במקום. חרוזים. אתה שם במקום? עכשיו. כי כבר אי אפשר היה למצוא. עד עיניי נולפים במים. יאבי! היה מחוסה נרקיסים, לא רואה. יאב! יש תמונות שלנו בשבורה. יאבי! עולים, נעלה, עשה תצפית על הנחל. איזה פצצה! לא לטירה, לקלקיליה. פה, פה, בפולג. בפולג, נה. בוא, תן לי יד, נו, מה, את רוצה את זה יד. דודה, הייתה לי עוד דודה. לאורי! הייתה לי חברה של אמא שלי. גרתי בכפר ויטקין פרופר, לא בחיר. אלון! שנה שלמה, חודש שלם כל שנה. היינו נסים לקצור ירק לפרות, ובחזר היינו נוצאים למים. מאיפה האלה באים? עומרי. פה, מהכיוון השני, ימינה, במקום שמאל, אחר נחזור משם. כל הדברים,
מצחיק. בוא נהיה פלסטינים. אנחנו יורים אליכם. נורת מחלה בעולה. תביא לי מרדה. פלסטינים. אבא, פלסטינים. לא, לא, זאת הבנים. אבל יש שם דבור. דבור? לך תראה את התינוק, תראה לך את התינוק, תני לו יד ותראה לו את התינוק. תכף אלון. קוראים לו יואב. נחל אלכסנדר, סוף ינואר 2001. יואב בן שנה ותשע. תן לנית וקרקון. אנחנו בטאבה, הגענו לטאבה היום בצהריים, יום מדהים, הכל ישראל פה. אלוני, טעים לך בעיה נאפה? אתה רוצה לשאול את רודוס מפה? אלוני, או לקוקופטריה. קשה היה. איפה מאיפה? אוי אמיה, בצ'ינה קנטריה. קנטבילה. אתם לא אוהבים אותם זה. לאורי, תראי איזה סטייקים. תביא אותם הנה. לא, אתה מפריע לי. תביא את הנפניקיות הנה. יום הנישואים של ההורים. 11 בפברואר 2001, 50 שנה. יאבי! בינתי. קריר בבקשה, לא? צילם.
מה זה חמש כוסות? חמש כוסות? הנה נירוש. הנה שירה שתביא לי... שירה. יורי, שימי לב חמודה. שירה. פה אין שולחן, רואה? כלי לבשר? אבא תראה. איפה? רואה? נכון. וואו. יואבי, מה מצאת? לא. יש לך נקייה? לא. יואב רוצה לפני נקייה. אין, אין, אין. עוד אחת? עושה שם, עושה נמאפי. עושה לי אורי לשבת. רדי. כיף, יורי תבחרי איזה סטייק את רוצה. עושה את זה? לא, לא, אני רוצה סטייק. סטייק מאורוגוואי. מה? אני אוכל אותך. הנה מירוש. היא אוכלת הכל. עשתה פה אירוח מלאכים. יש לך נקייה? כן? אתה אוהב לך נקייה של דוד אורז? אני לא צריכה כי אני לא איפה הסלחת של הבשר? להביא אותה אין הרגע? יורי? יורי? יור? טעים לך חמודה? בולי. בולי, עברת מזל טוב לסבא וסבתא? אני רוצה! עברת מזל טוב? הם כבר אוכלים. מי רוצה צ'יפס חמוד? מי רוצה צ'יפס לולים? איפה אלון? נכון? כן, משהו אחלה. רגע, בתוקף. אלון יישב, מה אתה רוצה? סטייק? רגע, אתה רוצה לקניקייה חמוד? רוצה רגע, עוד לא ישבנו. שיר, בוא חמוד. וואו, כיף לך עם העגלה, יואבי? כיף? בוא. נו קדימה. בוא. תלך לשם לסולם, בוא. לא, לא פה, לא פה יואבי, אסור פה. מסוכן. יואבי, זה מסוכן. תיזהר יואב. אל תרד חמוד. אל תרד מתוק. אוי אוי אוי, לאן אתה הולך? ליער? אתה הולך ליער? בסדר. נו, יאללה. נו, אז קדימה, אתה רוצה לים? לאן אתה רוצה? אתה רוצה לרדת? בסדר, אני מרשה לך, תרד. אתה יכול לרדת, בזהירות, אבל טוב? נו, תרד. תרד. בסדר, תרד. בסדר. גלה יורדת. נו? איפה הוא עדי? הלך הביתה?
נו, זהבי, נו. אתה לוקח את העגלה לבית של פיסטוק, יואבי? אתה רוצה ללכת לאוסישקין? לאן אתה רוצה ללכת? נו, תלך לבית של פיסטוק. יואבי. אתה רוצה? איפה אופניים? לא אוהבים האחים את הדובי. יש במפה הזאת, ליאור, מה עשית? מפת האוצר? מה זה? מפה... בואי תסבירי לי מה רואים במפה. אני מצלם. נו? רואה, מכאן באנו, ואז אנחנו הולכים עד לפה. מתפתלים. רואים לי. להשתקו, לאנגליה. ואני אבלה, עד אנגליה. לא ארבע. זה מפה, אני חושבת שם. לא ארבע, אני חושבת רגע. לא תוזור את הארץ של ארבע. לא תוזור את הארץ של ארבע. רגע, רגע. רגע, רגע. רגע, רגע. אני לא יודעת איך אני אוכל, אני לא יודעת איך אני אוכל. אני לא יודעת איך אני אוכל. איפה אני אוכל? איפה אני אוכל? יש לו יום הולדת ויש פה בשר, ורותי עכשיו מסתירה לי בדיוק, תודה רבה. הנה הוא חותך את הבשר. יאיר, איזה בשר זה? בשר... תזוז רגע ותגיד, תדבר אליי. בשר של קיבוצים. קיבוצניקים הולכים לקיבוץ. אבל איזה בשר, איזה בשר זה, איזה חלק? זה חלק הוא טוב? יש לו נתונים מאוד מאוד בסיסיים, בשר ליד העצם הוא בשר מאוד מאוד רס מאוד מאוד שמנוני, טעים להפליא. טוב, סומכים עליך יאיר. בבקשה, הנה שתוציא את הטוב מהבשר. בבקשה, do our best. בבקשה, חמוד. שלום. מה קרה בעבודה היום? מפלגת העבודה. חג פורים בספר הפסוקים. ליאור, ליאור, בוא הנה. Thank you.
הקופסאות האלה? אלון, סגל אליי. סגל מאחוריך, מאחוריך. לך אלון, לא תלך, הלאה, לא אלון, קדימה מחכים לך בגן, אלוני, בוא אני בא, גן נעמי, אימאלי הנה כל, תראו תראו, אלון שקט פה רגע, למה אין מוזיקה? שירה פה, מירי, שירה.
את מתקשרת אליה? יבי! מליה! בואי תראי! ללה! ללה! פה! שימי אותו שילך קצת! לא רוצה! הוא אין קצת אנחנו עושים את זה! לא, לא רוצה! יום הולדת? הנה פני, פני בואי להם הולדת, זה מסיבת פורים, הוא רוצה להם הולדת. יבי, הנה, אבא רוצה לשלם אותך, אבא רוצה, רגע, יבי! לא, לא, לא בסדר, לא צריך, לא צריך. הנה, לא צריך, לא צריך. יבי, בוא. יבי, תראה, הנה, אבא ל... יבוש, קוש קוש! ללה, פה, טלטאביז, דיפסי. בוא, בוא, מיכאל, בוא תשאל, בוא תשאל. איך הגעת לשם הזה? בואי, מה ילד, בואי תשאלי גם מה. כל הכבוד, בגלל כאילו אמרת... בואי, מה ילד, בואי תשאלי גם מה. יבי. בוא תשב. בוא נענה בו. בוא נענה שם. שם. בוא שם. בוא שם. בוא תשב. לא, איפה אתה עושה? אמרתי מה? אח שלו יש לו עשה. אני אמרתי לא פה. אני אביא לך. הנה כולה לבי. יבי, יבי, הנה אבא לה. הנה אבא לה. יבי, הנה אבא לה. כן. מיכה, אתה מכיר את הציפורים? איזה תמונה יפה. נכון? נכון. לא חשבו על תודה כזה, תראה איזה מצלימה את מולה. תמר, תמר, בואי, בואי, הנה תמרי. ליאור! איך איזה יופי פה? הנה סבתא, הנה. אמא! איבא, איפה הגלה? נוגה! אלון! בוא תזרקו פה את ה... הנה טובה! אתה מכירה את אלון? Oh,
שלפת? יופי! יופי, אלון! לא, אל תוציא החוצה! אלון, אל תוציא החוצה! עבוד! אלון!
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Please don't take my sunshine away. Thank you.